וגם איתך אנחנו מדברים כי המוזיקה הייתה חלק מהדבר הזה, על האלבום בכורה שאתה עכשיו מוציא בקרוב, עוד התחלת לעבוד כמובן לפני. איך האירוע של ה7 באוקטובר השפיע על המוזיקה? וואו, אני אגיד לך את האמת, כמה חודשים אחרי ה7 באוקטובר לא היה לי שום אפשרות, כאילו הייתי בסוג של מחסום. כן. לא הצלחתי לכתוב שום דבר. הרגשתי, היינו כל כך, אתה יודע, מרוכזים, שזה היה כזה, היה נראה לי כזה, איפה מוזיקה ואיפה אני. אבל הפוך, אני מצאתי דווקא שבכתיבה ובמוזיקה וביצירה, אני דווקא מוצא את המקום של הריפוי שלי. ומתוך זה גם נולד מופע, שהסתובבתי איתו כמעט מהצפון לדרום, כמעט בכל הארץ. איזה יופי, יש מופע עוד לפני האלבום, אז זה ככה היה לך גם זמן להתאמן. כן, כן. זה נקרא הכל קרה והלכתי, אני מספר גם את הסיפורים שאני חוויתי ב7 באוקטובר, וגם באופן כללי על איך צומחים מתוך משבר, איך הדברים האלה הם בסופו של דבר לא מגיעים סתם. אז זה גם היה מבחינתי סוג של תהליך של ריפוי שלי. כמובן, יש עוד הרבה מה לעשות, אבל כן, הנגיעה בכתיבה וביצירה ובמוזיקה זה מרפא. כן, כמו שאתה אומר, גם יש עוד הרבה מה לעשות והרבה מה לספר, ואנחנו כאן גם רוצים לשמוע את ברך עלינו מתוך אלבום הבכורה שיצא בקרוב. ספר קצת על השיר. טוב, אז ברך עלינו זה היה שיר שאני ככה קרא לי, אני לא אגיד במקרה, אבל די, איזה לילה אחד הגעתי לאולפן, וברך עלינו זה בעצם התפילה שאנחנו אומרים בעצם על בקשת גשמים. יש נקודה מסוימת אחרי החגים שאנחנו מתחילים בעצם להתפעל על גשם. כן. וזה מין שינוי כזה באותו יום, וככה הגעתי לאולפן ופשוט התחלתי לנגן, וזה נראה לי, אתה יודע, אני לא מאלה שמלחינים קטעים מהמקורות, לא יודע, קשה לי עם זה, זה נראה לי כזה גדול עליי וזה, אני אף פעם לא מצליח לחבר את זה, אבל פתאום התפילה הזאת ככה התחברה למקום מאוד מאוד טבעי, אז לקחתי גם את המילים שבעצם כתובות שם, וגם מילים שלי, אתה יודע, גם כיסופים שאנחנו רוצים לצאת מזה חזקים יותר ולשמוח, ושיהיה לנו גם כוח, ושאתה יודע, הילדים שלנו יהיו מוגנים. ואתה כאדם מאמין, מן הסתם זה היה הרבה יותר עוצמתי, ופתאום ככה בתפילה השתלב לך בראש גם המסר האישי שלך מהתפילה הזו. כן, חד משמעית, כן. והנה יצא מזה שיר מקסים שמאוד אהבנו, ועוד רגע נשמע אותו. גם נפרגן לרפי קריספין על העיבוד וההפקה המוזיקלית. חד משמעית. מתי האלבום יוצא? אנחנו מקווים שבחודשים הקרובים. אנחנו ממש עובדים במרץ, ובעזרת השם אני מקווה שככה זה יהיה ממש בקרוב. ובאמת מוזיקה שנותנת הרבה נחמה, וגם בסיפור שלך שהוא מטורף, ועוד לא נגענו בטח בפסיק ממה שהיה, אבל אולי עם המוזיקה נצליח להבין קצת יותר. אז עמרי כהן, תודה על השיחה הזו ועל המוזיקה שלך. תודה רבה לך, אייל, תודה רבה. נשמע עכשיו את ברך אלינו ונאחל הרבה הצלחה וחדשות טובות שיגיעו עלינו. ברך עלינו את השנה הזאת, תן לנו את הכוח לשמוח, לברך, להודות, שומרה והצילה שנה זו מכל דבר רע, שנצליח להניח את כל מה שהיה, ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה, תשפיע עלינו שפע, ברכה והצלחה. ברך עלינו את השנה הזאת, טיפות של גשם ישטפו אבק ודמעות, אל טוב מטיב אתה רפא הכל, מברך השנים, עשה לה תקווה טובה, שמור על הילדים, ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה, תשפיע עלינו שפע, ברכה והצלחה.
בהצלחה. ברך עלינו את השנה הזאת, תן לנו את הכוח לשמוח, לברך להודות.